אחד מהצדיקים הגדולים, הרבה מכירים ושמעו, קוראים רבי חיים סינווני. זכר צדיק וקדוש לברכה, נפטר בתשל"ט. כן. הוא היה ענק בתורה עוד מגיל צעיר. תימן, עיר של תורה, עיר של חוכמה. הוא גלה למקום תורה, הוא נולד בערב כיפור, הוא נולד. גדל כצעיר, נבין טוב, בגיל 23, הוא נהיה אב בדין של עיר סינוון. סינווני זה על שם העיר ששם הוא היה אב בדין. היה ראש אבות בתי הדין, בגיל 23. הוא מונה להיות רעבד, מה זה רעבד? ראש אבות בתי הדין. על כל המחוז, היה ענק. כל גדולי תימן כיבדו אותו בגדול. והוא שם פיתח ועשה והלך. יום אחד, אחת הנשים, אשתו של איזה שר גדול, אמרה, בתימן לא ירד גשם בתקופת החורף. היה בצורת. היא אמרה, אני אגיד לכם למה. יש פה רב אחד, תוקע בשופר. תגע הרי באלול בראש השנה, עושה כוונות, עושה כל מיני כנראה כשפים, ובגללו לא יורד גשם. והערבים, סיפור שהיה, קיבלו את זה, הלכו למושל שלהם וקיבלו את זה כאילו בצורה נכונה, באו לרב. יש לך בעיה, אתה תוקע באיזה קרן, תוקעות קולות מסוימים, ובגללך אין גשם. אמר, טוב, זה לא מגשם? חגו עכשיו. קח את השופר הגדול שלו, כן? תחיל לתקוע כמה תקיעות, תוך שעה ירד מבול. אתם רואים? אני מוריד גשם, אני תוקע הפוך. מה? תקע, תקע ולפני כולם, ירד גשם. הוא כמו צדיק גדול. עם כל זה, מה שראו שהוא עושה, לא עזר כלום, אמרו עוד פעם, שהוא עושה דברים בחקלאות של החקלאים, לא מצפיחה פירות, בגללו. הוא ראה שכבר מגזימים לדבר עליו, והוא אמר לו, תחת, תפסיק לדבר. היא לא הפסיקה לדבר, באה, הלכה ודיברה עליו, באה לבית שלה, היה לה שם סיר גדול של מים חמים ורותחים, היא ניסתה לזוג משהו, והסיר נפל עליה ונשרפה כולה ומתה. אז כולם אמרו, מה זה הרב הזה הגדול הזה, כמה היה אדם קדוש ועליון. הוא חיבר 18 ספרים, היה ענק בקבלה. מה הכותרת שלו, שימו לב טוב. הוא סיפר, פעם הוא הלך, הרי ראש אבות בתי הדין הולך למקומות לראות מה קורה בתורה. הוא רואה עגלון, יהודי מבוגר, ולידו בחור בן 8, ילד קטן, מחזיק ספר וקורא. הוא מסתכל עליו. ילד חמוד, גיל 8, ומי זה איתו ביחד? עגלון שעובד בדברים פשוטים, מחזיק ספר. אז הוא הרב ניגש לעגלון. שלום, שלום. כן, מורי. הוא אומר, מי זה ילד הזה? הוא אומר, אני אגיד לך, זה ילד יתום. נפטר אבא שלו, אמא שלו, ואני עכשיו אותו, אני, איך הוא מאמץ אותו? למה? שיעזור לי בעבודה, והוא יגדל, הוא גם כן ימכור כל מיני דברים פשוטים, גרוטאות, גרוטאות ימכור. הוא מסתכל עליו, ילד טוב, זה ימכור גרוטאות, משמע, בוא נעשה איתך הסכם. אני אקח אותו עליי, חסות שלי, אלמד אותו, ושחרר אותך ממני גם כסף. הסכים. הוא רוצה, רוצה. מה לילד, בוא איתי יחד, הסכים, בא איתך ביחד. מה קוראים לך? קוראים לי מורדכי. הוא לקח אותו אליו, ולימד אותו, וטיפח אותו. כשהוא גדל, מי זה אותו מורדכי? רבי מורדכי שרעבי, ראש המקובלים בירושלים. הוא היה ילד בגיל 8 יתום, הוא גידל אותו. חיים סינוון, הוא גידל אותו. הוא הרים אותו, הוא עשה ממנו, הרב שרעבי, ראש המקובלים בירושלים, שהיה ענק שבענקים, סיפרה אשתו פעם, קיבלנו טלפון מארגנטינה, תגידי לרב, שאשתי בחדר לידה בסכנת נפשות, צריכים לנתח אותה. אז היא באה לבעלה, היא אומרת, רבי מרדכי, הוא אומר, זה שהיה פה, תגידי לו מזל טוב, אשתו ילדה בן. אז היא אומרת לו בטלפון, עשיר גדול בארגנטינה, הרב אומר, מזל טוב, אשתו ילדה בן זכר. אני פה נמצא בחדר לידה בניתוח. חכה, תראה. אחרי 20 דקות, תקשור עוד פעם. אוי, ברוך השם, בדיוק איך שדיברתי עם הרב, איתה בטלפון, אשתי ילדה בלידה רגילה. מה הרב רואה את ארגנטינה, רואה את המקום אחר? גדולי עולם, הכל ראו. סיפר לי פעם רבי מאיר לוי, יהודי צדיק בירושלים, הוא לומד עם הרב, שרעבי. הוא לומדים לפני הצהריים, קבוצה גדולה, אני זכיתי אותו לראות. היה יושב ככה, והרב שרעבי יושב, ככה. ומסביבו כל הזקנים לומדים,
וקוראים בכל העם והוא שומע. כשתועב מילה קטנה, תהיית כבר, תסתכל כאן. כל הקבלה בעל פה, על ליבו, הכל בעל פה. אז הוא בא אליו, ב-11 לישיבה, הרב שרבי מחייך, אומר לו, רבי מאיר, יש לך בכיס, חתיכת עוגה, נכון? הרב ידע. הוא מסתכל, כן, כן, תביא לי חתיכה? הרב צוחק, אז הוא מוציא לו, כך. מה, הרב צריך עוגה? אומר לו, לא, היית עכשיו באיזה ברית מילה? היית באיזה ברית מילה? אתה בא מאיזה ברית מילה? הוא אומר, איך רב יודע? הוא אומר, איך אני יודע? אדם בא לברית מילה. מי בא שמה? אליהו הנביא מגיע שמה, נכון? מגיע, אז הוא, אליהו שמש מגיע, זה בוסם שמגיע, ריח טוב. נדבק בך ריח של הנביא, אני מרגיש, אני רוצה את העוגה, אני מרגיש. היה יודע כל דבר. ראש המקובלים בירושלים, עכשיו היה מפורסם, מפורסם לגדולי העולם היה אצלו. מי לימד אותו? מי גידל אותו? מי טיפח אותו? מי הרים אותו? זה בחיים סינון עליו שלום. יהי רצון, תודה רבה עלינו, ועל כל ישראל אחינו וכן יהי רצון ונאמר אמן.